הבת שלהם כבר כמעט לא בקשר איתם. לא מזמן הגיעו אליי לייעוץ זוג הורים בנוגע לבת שלהם שמאוד מאוד התרחקה מהמשפחה. היא בת 40, נשואה עם ילדים, גרה רחוק ושומרת שבת. מבחינתם הם עשו הכל בשביל להתקרב אליה, והיא מבחינתה עושה הרבה מאוד בשביל לשמור מרחק. הם אפילו ביקשו ממנה לבוא לייעוץ משפחתי, אבל היא אומרת שלא צריך שום ייעוץ, כי אלה החיים שלה ואלה הבחירות שלה, והמשפחה צריכה לכבד את זה. במצבים כאלה אני חייבת להיות הכי גלויה שאפשר ולהגיד להורים שהמטרה שבשבילה הם הגיעו אליי, כלומר שאני אעזור להם להתקרב לבת שלהם, היא לא מטרה ריאלית. מטרה ריאלית בייעוץ משפחתי עם פערים כאלה היא לא לשנות את הבת, אלא להתמקד בהורים עצמם. להפחית את הסבל שלהם, להנמיך ציפיות מהבת, ולהגדיר מחדש את הקשר האפשרי איתה. במשפחות בוגרות, לפעמים הייעוץ לא מקרב בין אנשים, אבל זה כן מציל אותם מחיים מלאי תסכול וציפיות שווא ומחיקה עצמית. לפעמים, אבל באמת רק לפעמים, יכול להיווצר שיפור בקשר בעקבות שינוי שמתחיל אצל צד אחד ולאט לאט מחלחל לצד השני. אם אתם הורים שמרגישים כאב בלתי יתואר בגלל התרחקות או התנתקות של ילד בוגר שלכם ואתם מחפשים דרך להתמודד, דברו איתי.